שלום, בוקר טוב לכם. אנחנו במשדר חדשות מיוחד. מדינת ישראל מתעוררת בחג שמחת תורה לתוך מטח טילים, יש גם נפגעים. משפחה שנסעה בסדרות בבוקר שמחת תורה לא דימינה לרגע שתהפוך לטרף בידי מחבלי חמאס. המחבלים שחדרו אל העיר דקות קודם לכן יורים על הרכב שעבר אותם באקראי, והמשפחה מתפצלת. האב הפצוע לוקח את הפעוטה בת השלוש בידיו ורץ לכיוון אחד. האם אוחזת בביתה בת השש ובורחת לצד השני. המחבלים עדיין בכיכר כשאמבולנס מדה חולף על פניהם. הם מצליחים לבצע ירי. חובש מדה, חננל ג'רפי, נפצע בגבו. מוקד מלאכי 1776, מחבלים בתוך דרות, ירו עלינו, נפגענו ליד צומת הכניסה, ליד תחנת הרכבת. אזרח שעובר במקום מבחין בילדות ובהם ולוקח אותן לתחנת המשטרה בעיר. מה שהוא לא יודע זה שבאותם הרגעים התחנה נפלה בידי חמאס. המחבלים יורים באזרח ובהם, הילדות נשארות לבד מאחור, צפות בזוועה. כן חמודה, כן, אנחנו ניקח אתכם, בואי. אזרח העובר בכיכר מבחין באב הפצוע ולוקח אותו לתחנת מדה. שם למעשה מתחיל סבב טיפול וחילוץ הפצועים של אלאור ועמית בציר המוות, בו נרצחו 20 תושבי סדרות ונפצעו רבים אחרים. אלאור ועמית יוצאים בנסיעה לכיוון בית החולים כשהזוועות נחשפות לנגד עיניהם. רכבים עמוסים בגופות והרוגים מוטלים לאורך כל הדרך. קולות מתחים וירי קלצ'ניקוב נשמעים מכל עבר. אלאור נוהג במהירות ומבחין במתפללים היוצאים מבית הכנסת ומזהיר אותם מפני המחבלים. אדוני, כל העיר מחבלים, סע הביתה, אל תתובב פה ברחובות, הכל פה מחבלים, לך הביתה. במקביל מקבל הצוות הודעה מהמוקד על מחבלי חמאס שהגיעו לתחנת מדה סדרות ועל חשש לירי במקום. תקשיב, מגיע אליך כרגע 1376, חננל ירוי, מחבלים ירו בו. בסדר? אתה יכול לצאת אליו, אנחנו מנסים לשלוח אליך צוות כי יורים גם על תחנת סדרות. צוותי מדה בגיבוי לוחמי צהל מכניסים את כל הנוכחים לתחנה וסוגרים היטב את הדלתות. בחוץ נשארים אנשי מדה בעלי נשקים וחוסמים בגופם את הדרך. מקווים לא להתקל במחבלים. המחבלים עוברים בכביש הסמוך לתחנת מדה ומתבלבלים בין המבנים, והסכנה באופן זמני חולפת. צוותי מדה מטפלים בפצועים הרבים שזורמים לתחנה. המוקד מדווח כי חננן מטופל לביתו של פרמדיק סדרות אביו, ושיש לאסוף אותו משם ולהעבירו לבית החולים. מצבו קשה והזמן פועל לרעתו. כשאלאור ועמית מגיעים לביתו של אביו, הם לא מודעים לעובדה שבפינת הרחוב נמצאים מחבלים המחפשים אחר ישראלים. סגור אפילו שלנו, תשמור על עצמך. הצוות מעביר את חננל הפצוע אליהם לאמבולנס, בו שוכב גם האב שנפצע קודם לכן. הארבעה יוצאים בנסיעה דחופה לבית החולים, כשבדרך חוליות מחבלים וירי רקטי. בדרכם הם חולפים שוב בציר המוות ומגלים כי חמאס רצחו 14 קשישות. כולן סובלות מפיצי ירי מרובים, שכובות על הרצפה ללא דופק וללא נשימה. כך, כשכבר לא ניתן לעשות דבר בכדי להצילן, לא נותר להם אלא להמשיך הפינוי לבית החולים. עמית ואלאור מפנים את הפצועים לבית החולים ובדרכם חזרה פוגשים בצוות ימם. הלוחמים מורים להם לנסוע לעבר צומת שער הנגב, שם מתנהל קרב קשה מול מחבלים. בהגיעם, קולות ירי נשמעים מכל עבר. אלאור מבחין בעובד זר השוכב פצוע ברכב פרטי ובלוחם שנפצע ברגלו מירי. הוא אוסף את הפצועים ומעבירם לטיפולו של עמית בבטן האמבולנס. השניים ממשיכים את תחנת מדה סדרות כדי לאסוף משם פצועים נוספים ומבצעים סבבי פינוי במשך שעות ארוכות. באחד הסבבים הם מפנים צעירה שנפצעה מרסיס. אלאור מבקש ממנה לעצום את עיניה כדי שלא תחשף למראות הקשים ולגופות המוטלות ברחובות. באחד הפינויים הם מתבקשים להגיע לתחנת משטרת סדרות שנכבשה בידי חמאס. שם נחשפים לקרב יריות קשה. כוח הימם מוריד שני פצועים בסולם קבעית ומבקש מאלאור ועמית לטפל בהם. מצבם של הלוחמים קשה והם סובלים מפצעי ירי. השניים מתחילים טיפול דחוף ומפנים אותם לבית החולים. קולות הירי נמשכים כל העת. לאחר 17 שעות של טיפול בפצועים והתחמקות מירי מחבלים, אלאור ועמית יורדים עם משמרת ומנסים להבין מה ראו, מה שמעו ומה גדול היה מזלם שבכל הזמן הזה מחבלי חמאס לא הצליחו לצוד אותם.